בבקשה, את שמך? אני יורם רוז. יורם רוז, בבקשה, 3 דקות. אחריו עוזי שביט ו... רוני מודן. רוני מודן, אחרונה. אני מהבעלים של כנר אז מורביטן, ואני שותף בצומת צפורית. כל מה שאני אגיד, זה לא משתלות לב, זה לא עתידנות. הכל נשען על עובדות, על דברים שאני יכול להוכיח אותם במספרים, בניירות. אנחנו מול שמוציא לאור הכי הרבה ספרות מקום מדינת ישראל. אנחנו השנה שילמנו, ואני מדבר על כ-15 מיליון שקל בשנה, אנחנו משלמים תמלוגים. זה מקובל. אנחנו השנה שילמנו 25% ספרות. לסופרים. לסופרים, תמלוגים לסופרים. אנחנו חסכנו 2-3 מיליון שקל תמלוגים, אנחנו לא שמחים מזה. השאלה היא המכפלות, לא כמה סופר מקבל, אלא הכמות כפול התגמול פר ספר, והמכפלות הרבה יותר קטנות. אני גם אדבר בתור הבעלים של צומת ספרים, שיש גם בצומת ספרים ירידה חדה בספרות מקור. זאת אומרת, אם צומת ספרים ש-40% מהשוק יש ירידה, לכל המו"לים במדינת ישראל יש ירידה גדולה בספרות מקור. זה הכל נתונים, איתם אפשר להתווכח. דיברו פה, אסתר זנדברג דיברה על החנויות פרטיות. לצערי, בשנה וחצי האחרונות לא נפתחה אף חנות פרטית אחת, וסטימצקי וצומת גדלו ב-20-30 חנויות. זאת אומרת, התהליך הוא לא תהליך שעוזר לחנויות הפרטיות, אלא מריע לחנויות הפרטיות. עכשיו, אנחנו בשנה שעברה הוצאנו 25 ספרי ביקורים. השנה נוציאה 4 ספרי ביקורים. זה מטורף, לא? אז אחרים יוצאים. מה? אחרים יוצאים. לא, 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 אל תנדס. עוד יוצאו. עוד פעם, עוד פעם. אנחנו... עוד פעם, נכונים. אנחנו... אף אחד לא מוציא. עוד פעם, הנתונים מוצאים פעל הפייס, אומרים שאנחנו מוציאים 50% מכל ספרי הביקורים במדינת ישראל. ככה הנתונים של מפעל הפייס. אז זאת אומרת, אנחנו הלאה ממשיכים להיות המובילים בספרי ביקורים, אבל אנחנו קיצצנו את זה ב-70-80%. וזה לא בגלל שאנחנו רוצים, אלא שנים הוצאנו. אנחנו לא יכולים, בגלל החוק. זה מה שהיה לי להגיד. תודה רבה.